Hello everybody, this is a video for my friend Bet Shmuel who asked for a suggestion about his way of singing Shalom Aleichem. This is my answer. I wish you will enjoy. Shalom Aleichem Malachi Asharet Malachi Elyon ממלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא בואכם לשלום מלאכי השלום מלאכי עליון ממלך מלאכי המלכים הקדוש ברוך הוא ברכוני לשלום מלאכי השלום מלאכי עליון ממלך מלאכי המלכים הקדוש ברוך הוא צאתכם לשלום מלאכי השלום מלאכי עליון ממלך מלאכי המלכים הקדוש ברוך